העדשה וכניסת מסוקי הסער לחיל הביאה לתעוזה באופי המבצעי של המשימות. אחד המבצעים המורכבים היה מבצע תרנגול 53, בו חטפו כוחות צהל את המקם המצרי דרס אל ערב של חוף מפרץ סואץ. שיטת הניווט היא הייתה בנויה על כך, אנחנו יצאנו מהבורדס, היה חשוב מאוד לחצות את מפרץ סואץ בדיוק בנקודה מסוימת, כי כבר המצרים איבו את נקודות המשמר לאורך החוף, והטיסה הייתה צריכה להיות בגובה של עשרות רגל ופחות, וזה ממש כמו ספינה על הים. מהרגע שפגענו ביבשה, הניווט היה ניווט מגע שאתה לא מאבד את הנתיב לשנייה, זה לא כמו שאתה מחכה לנקודה הזאת, אתה כל הזמן הולך כמו קצין חיר שמנווט על היבשה. כבר ראיתי שאנחנו בבעיה, כי השטח באזורי המפרץ, לצידי המפרץ הוא מאוד הומוגני, מאוד חדגוני, אבל נצמדתי לטצה וניווטתי ממש על פי שינויי הגוונים, דבר שלא מופיע בשום מפה אלא רק בתצלומי האוויר. למזלי היה שכמה קילומטרים לפי שטח הנחיתה היה איזשהו כביש קטן עם פיתול קטן שהוא היה צריך להיות נקודת הבקרה שאנחנו למדתי, ובדיוק נפלנו בול, ניקדתי יותר את העיניים וראיתי את נקודת הנחיתה והתחלתי לכוון את הקברנית להקפה שמאלית כדי לנחות בוואדי, הכל בגובה מאוד נמוך כי היינו בסך הכל 7 קילומטר מהמקם שאותו רצינו לחטוף. מאז המשיכו וביצעו נווטי המסוקים פעילויות רבות הכוללות בין היתר גם חילוץ, פינוי, הטסת לוחמים והנחתתם באזורים רחוקים וקשים להגעה.